בוקר טוב ושבוע טוב. אני פותח את ישיבתה השבועית של הממשלה בירושלים, בירת ישראל. היום יום ראשון, י' ג' בסיוון, תשע"ח, 27 במאי 2018. הנושאים המרכזיים היום על סדר יומה של הממשלה: הוועדה המייעצת למינויים ולתפקידים בכירים, ב' אצילת סמכות הממשלה לוועדת השרים לענייני ביטחון לאומי, ג' ציון יום החלב הבינלאומי, ד' הכנס הבינלאומי הראשון לשרי המדע, A. רפורמה במשק החשמל בשינוי מבני בחברת החשמל. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה. אדוני, בבקשה. כן. אנחנו מביעים הבוקר צער עמוק על פטירתו של סמל ראשון רונן לוברסקי, זיכרונו לברכה. רונן הוא לוחם יחידת דובדבן, הוא נפצע אנושות במהלך פעילות מבצעית בשבוע שעבר ברמאללה. כאן המקום לציין שדובדבן היא יחידה מפוארת שתרמה ותורמת רבות לביטחון ישראל ולהצלת חייהם של אזרחי ישראל. בבוקר הזה אנחנו שולחים תנחומים לחברנו משה כחלון, לכל משפחת כחלון, על פטירתה של אם המשפחה האהובה, מיסה. מיסה הקימה משפחה לתפארת, שבעה ילדים, הייתה חדורה באהבת ישראל. היא טיפלה במסירות בחיילי צבא הגנה לישראל. היא הייתה ממקימי המזנון המיתולוגי בצומת אולגה, והייתה ידועה כאם החיילים. אני מעריך שאלפי חיילים, אולי רבבות חיילים במהלך השנים, ידעו להעריך אותה ולהוקיר אותה. ואנחנו באמת כאן מבטאים לא רק את רחשי הלב של חברי הממשלה, אלא של רבים רבים בעם ישראל. בסוף השבוע שוחחתי עם מזכיר המדינה מייק פומפאו. אמרתי לו שאני מעריך מאוד את העמדה הנחושה שהממשל האמריקני מגלה נגד הסכם הגרעין עם איראן ונגד התוקפנות האיראנית באזורנו. המשטר בטהרן הוא הגורם המרכזי שמערער את היציבות במזרח התיכון, והמערכה נגד התוקפנות שלו לא הסתיימה, ואנחנו עדיין בתוכה. אנחנו פועלים כדי למנוע מאיראן השגת נשק גרעיני. במקביל אנחנו פועלים נגד התבססות צבאית איראנית בסוריה נגדנו. וכן אנחנו גם פועלים נגד העברת נשק קטלני מסוריה ללבנון או יצורו בלבנון. כל הנשק הזה מיועד נגד מדינת ישראל, וזכותנו בתוקף ההגדרה העצמית למנוע את יצורו או העברתו. כך גם לא נסבול תקיפות נגדנו מרצועת עזה. חיל האוויר תקף אמש מטרות טרור בעומק הרצועה, והיום, לאחר שכוחותינו נטרלו מטען חבלה על הגדר, שוב הם פעלו נגד מטרות חמאס בקו המגע. צה"ל וכוחות הביטחון פועלים סביב השעון כדי להגן על מדינת ישראל, להגן על אזרחי ישראל ולהגן על גבולות ישראל. תודה רבה לכם.